שף יוסי אלבז, אני חי בהולנד 35 שנה. אני מנסה לעזור לאיגוד השפים לעשות קונגרס עולמי ברמה טובה, לשים את ישראל במפה העולמית. היה שבוע של איגוד השפים הישראלי שאירח שפים מכל העולם. הזמנו 50 שפים מכל מיני מדינות שיש לנו קשרים איתם. הרוב זה מאסטר שפים במעלה, מברזיל, מסלובקיה, מאיטליה, מיוון. הזמנו מאנגליה, סיציליה. תקציב קטן מאוד, ניסינו לעשות מה שאפשר. אם היה לנו יותר תקציב, היה יותר אפק וגם יותר אנשים. אני רוצה לברך את כל באי הכנס, הן מהארץ והן מחוץ על הארץ. שלום, סלאם, אין פיס. בתקופה האחרונה הצטרפתי לאיגוד השפים הישראלים. יש בארץ מספר גופים, איגוד כזה, איגוד כזה. זה הטיימינג הנכון לאחד שורות. איגוד השפים הישראלי, אז אני אומר לכם, האיגוד הזה חי, נושם ובועט כל עוד הצוות הזה נמצא. איגוד שמאכלס את כולם בתוך משפחה אחת ולב אחד לעשייה קולינרית לטובת מדינת ישראל בלבד. זה הייצוג שלנו בעולם, ואנחנו מסתכלים אך ורק על המקצועיות ועל הדרך שאנחנו רוצים היום, בערב כזה, מפה, להנחיל בסדנאות לטבחים, לקדם אותם, שיגיעו עם שאיפות משלהם, אג'נדות שלהם, לחול, לבתי מלון, למסעדות. לומר גם תודה לשפים הבכירים שיושבים פה, שאני יכול להיות באמת התלמיד שלהם בעשייה הקולינרית, להגיד להם תודה. עצם העובדה שאני רואה אותם פה, תאמינו לי, מתרגש. אתם שייכים אליהם, אתם לא שייכים לאף מקום אחר, כי אין אף מקום אחר. יש מה שנקרא איגוד. המילה איגוד מאגדת את כולם. כולנו אחד. זו הבקשה היחידה שלי, לאגד שורות, לפתוח את הלב, להיות בעלי נתינה. אני רוצה להצדיע לכל השפים שעשו כבוד והגיעו בארצות שונות לכבד את המעמד הזה, מעמד קולינרי גבוה מאוד. להודות למארחים שלנו אתמול, לשף מחמיד. אני רוצה את כל המחיאות כפיים. אני בעצם התלמיד שלו. בדרך שלו אני הולך. הוא רעשן כמוני, אבל יש לו לב ענק. הוא שף גדול. שף קובי מזרחי, רבותיי. על הריבות שלו, הוא בעצם מתאגד איתנו. שף קובי, אלינו. Came here to present the Israeli table. As I always saw that the chef union in Israel is one union, there is not other union in Israel, and it was an honor for me to come and to do something in order to make this evening succeed. I have my own union also. It's a voluntary chef for children. It's actually established to help kids around the world, kids in trouble, kids in shelters, work for the government of Israel by go around the world and to those shelters of kids and work with them from time to time, and I enjoy it very much. I do it all the time in Israel, so if there is a chef in Israel that wants to join us also, and it's part, one game for everybody is to help the society. So I would like, again, to thank you very much for coming here. Oh.
קוראים לי פולי, אני שף הרבה שנים חבר באיגוד, עשיתי תפקידים מעניינים בארץ ובחול, אני חבר באיגוד השפים. היום זה סופו של מפגש שפים שבאו מחול בשילוב עם שפים ישראלים במגזר הערבי, אחווה קולינרית בינלאומית, והיינו עכשיו, היה טקס של חלוקת תעודות על ההשתתפות ועל העשייה של כל אחד. עושה סיורים קולינריים בשוק מחנה יהודה, חוויה מיוחדת, אני מעניק חוויה וגם לי זו חוויה, ומוזמנים, זה סיור מדהים, שפע טעימות, צבעוניות, אני מספר על היסטוריה אישית ומשפחתית שקשורה לשוק, טיפים של שף, נגיעות, נעמד למוכנים, מספר מאוד מאוד מיוחד ומעניין. הערב היה מפגש חברתי בין כל השפים, וחבל מאוד שאין לנו תקציב בשביל לעשות את זה יותר גדול. אני עושה את זה פשוט מאוד בגלל שאכפת לי, אני רואה את כל המריבות הקטנות בין השפים בישראל, וזה נורא כואב לי. אני רוצה להיות חבר של כולם, בלי שום, לא רוצה להיות שייך לשום קבוצה, ואני רוצה לעזור לכולם. אני קיבלתי היום מאסטר שף מברזיל, יש רק שתיים כאלה בישראל ואני ביניהם. אני מעוניין לעשות דברים כאלה בעתיד, אבל אני רוצה יותר שיתוף פעולה ממשרד התיירות, ממשרד המסחר והתעשייה. זה יהיה כיף שייתן לנו טעימות של יין, זה גם חשוב. ומעל הכל שיהיה לנו תקציב שאפשר לייצג את ישראל בצורה מכובדת בקולינריה הבינלאומית. פה היינו צריכים ללכת על ארבע בשביל שיתנו לנו משהו, וזה היה באמת מאוד קשה לארגן. וזה חבל מאוד, כי יכלנו לעשות משהו יותר גדול ממה שהיה היום באותו מאמץ. עשינו יותר מאמץ וקיבלנו פחות תוצאות, חבל מאוד בגלל התקציב.